אין לי ספק שבא לכם למשהו פורמלי, אחרת לא הייתם חוזרים אליי, כי עכשיו אנחנו עומדים לראות את ההגדרה הפורמלית של מספר מרוכב. אז בואו נתחיל. הנה ההגדרה שלנו. מספר מהצורה Z שווה ל-A ועוד IB, כאשר A ו-B מספרים ממשיים, ו-I שווה לשורש של מינוס 1, נקרא מספר מרוכב. והכתיבה הזו, A ועוד IB, נקראת ייצוג אלגברי של המספר. בואו נראה כמה דוגמאות. 7 מינוס 4i, 8i, 10, מינוס 2 חלקי 13 ועוד 6 שורש 3i. אין לי מושג איך אני מסיימת לקרוא את הדבר הזה, אבל גם זה מספר מרוכב. למה? ממשי ועוד ממשי כפול i. זה כל מה שאנחנו צריכים. אוסף כל המספרים המרוכבים, אנחנו מצמנים אותם באות C הגדולה. גדולה עם קישוט. למה? מאיפה באה אות C? כי מרוכבים, באנגלית אומרים קומפלקס. רגע, אבל אם אני הולכת הפוך... קומפלקס זה מורכב, ואנחנו אומרים מספרים מרוכבים. למה זה? לא ברור. אז אני אסביר לכם. המספרים באמת נקראים מספרים מורכבים. למה? כי הם מורכבים מחלק ממשי וחלק מדומה. אבל כשאמרו מורכבים, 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 תנסו להגיד את זה עשר פעמים. מאוד מהר זה יהפוך לכם למרוכבים. אז בואו נשאיר את זה מרוכבים. כי אם תחשבו על זה לרגע, בעברית מרוכב, אין לזה שום משמעות. אז אנחנו עם המספרים המרוכבים, שפעם, פעם, פעם היו מורכבים. בואו נראה עוד הגדרות שיעזרו לנו לטפל במספרים המרוכבים. z שווה ל-a ועוד ib מספר מרוכב, כלומר, a ו-b ממשיים, i שווה לשורש של מינוס 1. שימו לב, בינתיים אני מאוד נחמדה אליכם. אני מזכירה לכם מי זה a, מי זה b ומי זה i. בהמשך אני לא אעשה את זה, תצטרכו לזכור את זה, אי אפשר כל הזמן להזכיר מי זה A ומי זה B, אבל מאוד חשוב לזכור שהם מספרים ממשיים. בואו נראה את ההגדרות. A נקרא החלק הממשי של Z, ומסומן, איך נסמן דבר כזה? תחשבו רגע, איך אנחנו אומרים ממשי באנגלית? ממשי באנגלית אנחנו אומרים real, ולכן ניקח את שתי האותיות הראשונות של המילה real, R E, ונסמן real Z. ש-B לא יעלב, בואו ניתן גם לו שם. B נקרא החלק המדומה של Z. איך נסמן אותו? אותו פטנט. אנחנו חושבים, איך אומרים מדומה באנגלית? אימג'ינרי. מה נעשה עכשיו? ניקח את שתי האותיות הראשונות. עם Z. עכשיו, אנחנו צריכים לשים לב ולזכור. החלק הממשי והחלק המדומה הם תמיד מספרים ממשיים. כשאנחנו אומרים חלק ממשי זה לא מבלבל, אבל חלק מדומה זה מבלבל. חלק מדומה, מספר ממשי. זה מאוד מבלבל. אז תזכרו, אנחנו לא לוקחים את I, לוקחים רק את החלק שכופל את I, ולכן הוא חייב להיות ממשי. תזכרו את זה, זו נקודה מאוד מבלבלת. והגדרה האחרונה זה הצמוד של Z. הצמוד של Z מסומן Z עם קו קטן למעלה והוא שווה ל-A מינוס IB. מה המשמעות של A מינוס IB? זה אומר שהחלק המדומה, החלק הממשי של Z צמוד שווה לחלק הממשי של Z, והחלק המדומה של Z צמוד יהיה שווה ל החלק המדומה של Z. בואו נראה כמה דוגמאות. Z שווה ל-4-7I, מספר מרוכב. בואו נראה את כל מה שראינו עכשיו. החלק הממשי יהיה מינוס 4, החלק המדומה יהיה מינוס 7, והצמוד יהיה מינוס 4 ועוד 7i. בואו נראה דוגמה נוספת. z שווה ל-3i. מספר מרוכב חדש, בואו נראה גם כאן. החלק הממשי עכשיו הוא 0, החלק המדומה הוא 3, והצמוד מינוס 3i, כי זה 0 מינוס 3i. ודוגמה אחרונה, z שווה למינוס 9. רגע, זה בכלל מספר ממשי. נכון. תזכרו, זוכרים את השק? לקחנו את הממשיים ולתוכם הכנסנו את I. לכן הממשיים נשארו שם, הם עוד שם, אז הם גם כן חלק מהמספרים המרוכבים, וגם אצלהם כל ההגדרות עובדות. החלק הממשי יהיה מינוס 9, החלק המדומה יהיה 0, והצמוד מינוס 9. אוי, קיבלנו את אותה תוצאה. זה במקרה? ממש לא. אנחנו עוד נחזור לזה אחרי זה. ועוד כמה הגדרות שיעזרו לנו בהמשך. יש לי Z שווה ל-A ועוד IB מספר מרוכב, שימו לב מה קרה, אני לא מזכירה לכם עכשיו יותר מי זה A ומי זה B, מרגע זה ואילך אני סומכת עליכם שאתם כבר זוכרים את זה לבד. Z נקרא ממשי אם החלק המדומה הוא 0, הגיוני. ו-Z נקרא מדומה צהור אם החלק הממשי יהיה שווה ל-0. נחמד, מעניין, האם יש לנו מספר שהוא גם ממשי וגם מדומה טהור? כדולנדה, זו שאלה מצוינת, אנחנו רוצים לדעת. מה אתם חושבים? אז בואו נראה. אם המספר הוא ממשי, החלק המדומה הוא 0, ואם הוא מדומה טהור, החלק הממשי הוא 0. מה נשאר לנו מכל זה? 0 ועוד 0 I. מה זה 0 ועוד 0 I? זה בסך הכל 0. זהו, חבר'ה. סיימנו להפעם, בפעם הבאה אנחנו נראה קצת מספרים מרוכבים נוספים, נראה עוד דוגמאות ונלמד לעשות חשבונות. אז תודה רבה לכם.